לא, אני אומר, טוב, תודה, תודה רבה. לא, אני לא חושש, חס וחלילה. זבור גדול, יהודה בן מיטרה, פן ירצה ונאמר אמן. טוב. בסדר גמור. כבר אנחנו ממשיכים הלאה ללמוד הלכות תפילין. אמרנו שאישה שכתבה תפילין, התפילין פסולות. ולמה? לומדים את זה מגזרת הכתוב. וקשרתם וכתבתם. מי שישנו בקשירה, ישנו בכתיבה. יצא אישה שאינה בקשירה, כי פטורה מתפילין. כמה שהיא פטורה מתפילין, היא לא יכולה לכתוב תפילין. מרן בשולחן ערוך בהלכות יורה דעה כותב שגם ספר תורה היא לא יכולה לכתוב. אישה שכתבה ספר תורה, ספר תורה פסול. למה? קל וחומר מתפילין. כי מה יותר קדוש? ספר תורה או תפילין? ספר תורה יותר קדוש. ואם תפילין שאישה כתבה שפחות קדוש, תפילין פסולות, ספר תורה על אחת כמה וכמה. ולכן אישה שכתבה ספר תורה, ספר תורה פסול, זה דבר ברור. עכשיו יש איזה מנהג שכשעושים הכנסת ספר תורה רוצים לכבד את הנשים, שאנשים תתפורנה את העיריות האחרונות, משאירים בסוף שתי עיריות, והעיריות האחרונות מתנים לנשים לתפור, כמו של הגברים מוכרים כתיבת האותיות, לנשים נותנים תפירה. האם זה טוב או לא טוב? זה מחלוקת גדולה בפוסקים. יש אומרים שכמו שנשים לא יכולות לכתוב ספר תורה, הן גם לא יכולות לתפור את הספר תורה, כי התפירה היא גם כן מכשירה את הספר. הרי אתה ידוע, אם הספר תורה קרוע באמצע, העירייה באמצע קרועה, ירדה ממנו קדושת ספר תורה. כי קדושת ספר תורה יש רק אם הכל מחובר יחד. אבל ברגע שאין חיבור, הקדושה יורדת. אם כך, יוצא אם כן, שהתפירות זה לא פחות חשוב מהכתיבה. אז אם אתה אומר שכתיבה שאישה כתבה, כתיבה פסולה, אז גם יריות שהאישה תפרה, זה פוסל את הספר. אבל האמת שזה מחלוקת בפוסקים. לסיכום ההלכה, כותב המשנה ברורה, שאם רוצים לכבד נשים, שנשים תתפורנה את הספר, יעשו ככה. מה יעשו? הרי ספר תורה הוא קשור, הוא תפור ביריות, יש כמה חיבורים. אז החיבור למעלה והחיבור למטה יעשה איש. בחיבור בלמט, באמצע, תעשה אישה. מבינים? כך, בצורה כזאת, אפשר לתת לאישה לתפור, בלי חשש. אבל אם האישה תופרת את כל העירייה מלמטה עד למעלה, זה נכנס לספק גדול הלכתי, לכן צריך להחמיר בדבר הזה. מה? לא, לא משנה. אם הרוב, אני אסביר, הרוב, אם הרוב תפר איש, אז זה גם טוב. לא? לא. לא, כיוון שבבחינה הלכתית, מבחינה הלכתית, ברור שיש מצווה בתפירה, ככל שזה מחזק יותר את הספר, זה יותר מצווה, בוודאי. למה? נשים פטורות מתפילין, מי זמן מתן תורה? מה זה? נשים פטורות מתפילין, כשמתפילין זה מצווה שהזמן גרמה. בעיקר כשהתורה חייבה את מצוות תפילין, היא לא חייבה נשים. זה בדיוק כמו מצוות שופר, כמו מצוות ציצית, כמו מצוות סוכה. תפילין, נשים פטורות. לא רק שנשים פטורות, אלא גם נשים, המנהג שנשים לא תקיים לה מצוות תפילין. אפילו אישה שרוצה להניח תפילין, אומרים לה, לא, אל תניחי. כך כתבו הראשונים. יש רבניות, במרכאות, רבניות. אלה הרפורמיות שמניחות תפילין. מכירות, מכירים, נכון? באות לכותל, עושות בלגן. הן לא עושות לפי התורה. אם היו עושות לפי התורה, אז הן קודם כל מכסות את ראשן, לובשות צניעות. לא, העיקר ללבוש תפילין. אנחנו מדברים עכשיו על העניין הזה של אפיקורוס.
מרן כותב בשולחן ערוך, תפילין שכתבן אפיקורוס יישרפו, ויש אומרים יגנזו. כידוע לכם, בהלכות ספר תורה כתוב, ספר תורה שכתבו מין יישרף. מה זה מין? מין זה אפיקורוס, שהוא עובד עבודה זרה. אז גם פה כותב מרן, תפילין שכתבן אפיקורוס יישרפו. למה צריך לשרוף? יש כתוב י' כ' ו' כ'. למה לשרוף? תשובה פשוטה מאוד. כשהוא כותב י' כ' ו' כ', על מה הוא חושב? הוא חושב על העבודה זרה שלו. אז לכן צריך לשרוף. גם כשהוא כתב י' כ' ו' כ', הוא לא חשב על הקדוש ברוך הוא. הוא חשב על האלוהים שלו, שזו עבודה זרה. כי מדובר באחד שהוא אדוק בעבודה זרה. כל היום חושב על עבודה זרה. אז בוודאי שכאשר הוא כותב, הוא כותב כל דבר לשם עבודה זרה. לכן זה פסול. לכן לא רק שגונזים, אלא צריך לשרוף. אבל אם ניקח היום, למשל, יש כל מיני סוגים. למשל, דיברתי קודם על רפורמים. רפורמים זה מוגדר אפיקורוס. למה רפורמים מוגדר אפיקורוס? כי רפורמים הוא כאילו דתי. הוא לא... הוא אומר שהוא דתי. רק אצלו הדת היא מה שהוא החליט. הוא החליט שהדת זה ככה וככה וככה. הוא משנה את התורה. זה דבר חמור מאוד. ומבחינה מסוימת, הוא הרבה יותר גרוע מאדם חילוני. כאדם חילוני, אדם חילוני, הוא עושה להנעת עצמו. בסדר, יש לו יצר הרע. הוא לא יכול להתאפק, עושה כל מיני דברים. שהגוף שלו דורש, עורך לים בשבת וכו'. אבל הוא לא אומר משהו על התורה. הוא לא מדבר על התורה. הקראי המקורי בוודאי, בוודאי. אבל פה, הוא בא ואומר, זו התורה שאמר משה, וככה צריך לעשות, לשנות אותה וכו', זה גדר אפיקורוס. אבל יחד עם זאת, אם אחד כזה למשל, כתב ספר תורה, לא שורפים אותו. אני לא הייתי קורא בו, הייתי גונז אותו, אבל לא שורף. למה? כי הוא, כשהוא כותב, ויאמר אדוני אל משה לאמור, מדבר אדוני אל משה לאמור, כשהוא כתב י' כ' ו' כ', מה הוא חשב? הוא חשב על הקדוש ברוך הוא. רק יש לו דעות מסולפות, שהוא חושב שהיהדות צריכה להשתנות, כל מיני דברים, להתאים לרוח התקופה, וכל הדברים האלה. אבל ודאי וודאי שהוא לא חשב על עבודה זרה. מבינים? זה לא דומה לאחד שעובד עבודה זרה ממש, שכשהוא מדבר על י' כ' ו' כ', הוא חושב על עבודה זרה. אז אני חוזר. כל הדין הזה שאמרנו, ספר תורה, שכתבו אפיקורוס, ישרפו אותו, זה דין בעובד עבודה זרה, דיינו עובד אלילים, פגנים. הוא, כשהוא כותב י' כ' ו' כ', הוא מתכוון לעבודה זרה שלו. אבל... אם סתם מדובר באחד שהוא נקרא מומר מבחינות מסוימות, אפילו מומר להכעיס וכדומה, אבל הוא לא חושב על עבודה זרה, אז הדין הוא שהספר התורה שלו לא כשר, אבל אסור לשרוף. למה עושים איתו? גונזים אותו. לא שורפים, אלא גונזים. קסוטו זה לא ספר... הוא היה פרשן של המקרא, הוא הביא מדרשים. ודאי שלא. ודאי שלא. שדל. כן, אבל קסוטו, לא, אל תעשה ממנו כזה דבר שלילי, קסוטו. לא לומדים אותו בציבור החרדי, אבל אל תעשה ממנו שלילי. מה? כן. כן. תרגם את הזוהר. הוא תרגם אותו. טוב. צריך להוציא. כן. תרגם את הזוהר, אבל הוא אדם משובש, דעות משובשות יש לו. צריך. כן. זהו, אז זה לסיכום הדברים, זה ההדגשה העיקרית שאני אומר.
אם יש לנו עכשיו תנ"ך עם הברית החדשה, תנ"ך עם הברית החדשה, שולחים עכשיו מיסיון, שולחים פתאום, הוא רואה תנ"ך רגיל, רק בסוף יש ברית חדשה. עכשיו, בתוך התנ"ך עצמו לא עשו שינויים, אבל זה הכל הודפס של הנוצרים, זה נוצרים. עכשיו, מה יעשה? כתוב, וידבר השם משה לאמור, ויאמר אלוקים, תעשו גרע, מה, ישרוף את זה? יש י' כ' ו' כ'. אז אם הוא יכול להפריד, לקחת את הברית החדשה ולזרוק, ואת התנ"ך לגנוז, מה טוב. אבל אם לא יכול, הפוסקים אמרו שאפילו לגנוז לא צריך, ישרוף. למה? שמה זה יגיע למישהו. הבעיה שהיום יש הרבה אנשים שמחטטים בגניזה, ומוצאים שם ספרים, ולוקחים איזה ספרים לקרוא. עכשיו יכול לבוא איזה נער או מישהו, נראה ספר, ייקח אותו אליו. בתמימות הוא יכול לקרוא ברית החדשה, אוי ואבוי לנער וילד שיקרא ברית החדשה, לאן זה יכול להוביל. לכן, מצד הדין אמרו שזה מותר. אבל אם אין חשש שאנשים יקראו בזה או משהו, מצד הדין צריך לעשות הפרדה. הברית החדשה צריך לזרוק, ואת התנ"ך צריך לגנוז, י' כ' ו' כ'. מה? אסור לשרוף שמות הקודש. אמרתי שוב, אני חוזר. ספר תורה אמיתי שכתבו בכתב יד, שסופר כתב בכתב יד, והסופר עובד עבודה זרה, אז כשהוא כתב י' כ' ו' כ', הוא לא התכוון הקדוש ברוך הוא. הוא התכוון את העבודה זרה שלו. לכן צריך לשרוף. מה פתאום? קודם כל זה הדפסה במכונה. זה לא אדם שכתב. הדפסה. מה שייך כוונה, לא כוונה. דבר שני, כשהוא התכוון לשם שמיים, הוא התכוון לשם שמיים אמיתי. גם הנוצרי, כשמתכוון לשם שמיים, מתכוון לשם שמיים אמיתי. הם טוענים שאחר כך לא רוצה לחזור על מה שהם אומרים. אבל בעיקרון, יציאת מצרים היה יציאת מצרים, והקדוש ברוך הוא נתן, משה היה נביאו של הקדוש ברוך הוא, ונתן, רק הם אומרים אחר כך דברים שאני לא רוצה לחזור. אבל אני חוזר, כל הדין שאמרנו שספר תורה שכתבו, ספיקורוס צריך לשרוף, בכוונה מדובר באחד שעובד עבודה זרה ממש אדוק לעבודת כוכבים. זה ההגדרה. אדוק לעבודת כוכבים. זה ההגדרה במשנה ברורה פה. הנה. אפיקורוס יהודי שאינו מאמין לדברי חז"ל, גם זהו בכלל אפיקורוס. אבל לא לעניין זה די יישרף. ולעניין דינה, סופר כזה נראה פשוט וצריך לגנוז פרשיותיו. שומעים? נו. אחד שהוא קראי, דינו כאפיקורוס, ודאי. והוא כתב עכשיו ספר תורה, כתב פרשיות של תפילין. מה אומר המשנה ברורה? אסור לשרוף, צריך לגנוז. למה? כשהוא כתב י' כ' ו' כ', הוא התכוון על השם. רק הוא נקרא אפיקורוס, כי הוא לא מאמין בכל התורה, לא מאמין בתורה שבעל פה, לא מאמין בתורה מן השמיים ועוד דברים אחרים. אבל ודאי שכשהוא כתב י' כ' ו' כ', הוא התכוון לשם שמיים. אז רק שנייה רגע. אז לכן אני אומר, ברגע זה אי אפשר לשרוף, כי זה מחיקת השם, אז צריך לגנוז. זה ההבדל. אבל להשתמש בתפילין אסור. מתי שורפים? רק כאשר זה היה לשם עבודה זרה. זה ההגדרה. עכשיו, מה אתה שואל? טוב, חזר בתשובה, הכל יפה. אבל בזמן שהוא כתב את הספר, הוא היה קראי. אז ודאי שצריך לגנוז. זה לא משנה את המצב. הכתיבה של הספר נעשתה בפסול. הדבר הזה משול גם לשחיטה. כתוב בהלכה בהלכות שחיטה בסימן ב' ביורה דעה, שוחט צריך לשחוט רק יהודי כשר. יהודי מומר ששוחט, שחיטתו פסולה. עקום ששוחט, שחיטתו פסולה. וגם מומר ששוחט, שחיטתו פסולה. זו הלכה מפורשת בשולחן ערוך. כן. לומדים את זה מזבחת ואכלת. עכשיו, לכן אם יש עכשיו יהודי שהוא מומר,
או מחלל שבת בפרסיה, שחיטתו פסולה. בסדר? לא, דווקא מחלל שבת בפרסיה. מי שעושה עבירות, מומר לעבירות לתיאבון, אין לו גדר מומר. כדי להגדיר מומר, צריך שהוא יעשה להכעיס. או שיש לו היתר ויש לו איסור, והוא בוחר באיסור. הוא יכול לקחת היתר, וזאת אותו טעים. אותו טעם, טעים לו. רק הוא רוצה איסור בשביל איסור. זה רשע. זה גדר של מומר. אבל מי שעושה עבירות, שלא אוכל כשר, אדם לא אוכל כשר, אוכל במסעדות טרפה. לא יצר הרע לאכול שרימפס, חזיר, אוהב את זה. הוא לא נקרא מומר. כמובן, צריך הרבה תשובה ותיקונים והכל, אבל הוא לא מוגדר כמומר. למה? היא עושה עבירות. פסול לעדות, הכל יפה. אבל לא נגדר מוגדר כמומר. אתה רוצה להגדיר אותו מומר? צריך שהוא יהיה גדר של עובד עבודה זרה, או כופר בדברים ש-13 עיקרים של הרמב״ם, שכתובים בפזמון הידוע, יגדל אלוהים חי וישתבח. 13 עיקרי התורה. יש גזירת הכתוב. לא, לא, גזירת הכתוב, גזירת הכתוב. שהתורה אמרה, וזבחת ואכלת, כמו תפילין. ההכשר של השחיטה צריך לעשות על ידי יהודי כשר. זה גזירת הכתוב. נכון, אתה צודק, זה עניין טכני, אבל אם יהיה רובוט שישחט, והוא יעשה את זה בצורה מדויקת, אז השחיטה פסולה. מרן כותב בפורש שלא קשה. הלכה כמעשה, בפורש שלא קשה. הפוך, צריך שיהיה מעשה אדם. צריך שיהיה אדם שהוא קשר. ואם יש רובוטיקה, זה לא מועיל. אתה מבין? עד כדי כך. אם יש רובוט שאני מפעיל אותו עם סטיק, כן? יש מקום להקל. תודה. תודה רבה. למה? כי זה נקרא מעשה של אדם. אם יש דבר כזה, סטיק, כמו שעושים ניתוחים, יש טלוויזיה, הוא מסתכל על הטלוויזיה ורואה ומפעיל ומוליך ומביא את הסכין, מחזיר והולך, אבל זה בעיה, אתה יודע למה בעיה? מי ערב שהסכין לא לחצה קצת על הצוואר? מאיפה הוא יודע? ככה, כשהוא שוחט ביד, היד שלו מרגישה אם יש לחיצה או אין לחיצה. אתם יודעים שאם אדם שוחט ויש קצת לחיצה על הצוואר, השחיטה פסולה. עכשיו, איך הוא יודע? כן, איך הוא יודע? הוא מרגיש את זה. טוב, בסדר גמור. מה? מי? גונזים. אמרתי, רק מי שעובד עבודה זרה שורפי. זאת התשובה. ולא רק עובד עבודה זרה, שהוא אדוק בעבודה זרה. מבין? תלוי ביחס ליהודי, ביחס לעניין זה, זה לא נקרא עובד עבודה זרה. אלא אם כן, יכול להיות, כן, שזה כן נקרא, השאלה מה הוא חשב שהוא כתב י' כבבקר, חשב על הקדוש ברוך הוא, או שהוא חשב על האלוהים שלהם, אלילים שלהם. יכול להיות שהוא חשב על, לא יודע, מה הוא חשב באותו רגע. כל החשבון שלנו שהוא פסול וצריכים לשרוף, זה בגלל זה. טוב, סימן מם, איך לנהוג בקדושת התפילין. אסור לתלות התפילין, בין בבתים, בין ברצועות, אבל מותר לתלותן בכיסן. טוב, כולם מבינים, אם אדם לוקח תפילין ומחזיק אותו ברצועה, ככה, זה ביזיון לתפילין. זה לא יפה. זה נקרא שהוא תולה את התפילין. מותר לתלות אם זה בכיס. מה זה בכיס? למשל, אם יש לך תיק של תפילין, אתה שמת אותה בתוך שקית, ואתה תולה את השקית על וב. זה מותר. אבל, דרך אגב, בלחם יש 20 גם בזה.
אבל בתפילין זה מותר. אבל כשאתה לוקח את התפילין עצמם ומחזיק את הרצועה, וכשאתה מחזיק את הרצועה התפילין נופלות ארצה, זה ביזיון לתפילין. לכן הדבר הזה אסור. ואדם כשרוצה להניח תפילין על ראשו, טוב ביותר שיחזיק בשתי הידיים, יד אחת יחזיק בבית ויד שנייה יחזיק בקשר האחורי ויניח אותם על ראשו, ולא יחזיק בקשר וככה מניח על ראשו, זה כאילו הוא מחזיק ברצועה והבית נגרר מאליו בצורה כזו, שזה לא דרך כבוד, אלא אסור לתפוס ולתלות את התפילין. טוב, תפילין או בכל דבר שבקדושה אסור להכניסם לשירותים, זה מקום של ביזיון, זה לא דרך ארץ וכבוד לתפילין. ואם בכל זאת רוצה להיכנס איתם לשירותים, כגון שהוא נמצא נגיד ביציאתו מבית הכנסת, יצא מהכותל המערבי ואין לו איפה להניח את התפילין, אם זה נמצא כלי בתוך כלי, מותר לו להיכנס איתם לשירותים. עכשיו, דין כלי בתוך כלי, זו הלכה מפורשת, שברגע ששמים כל דבר שבקדושה כלי בתוך כלי, מותר להיכנס איתם לשירותים. אבל, יש בזה כמה תנאים. תנאי ראשון, שזה לא יהיה גלוי, שזה יהיה מכוסה. זאת אומרת, לא רק כלי, אלא לא שקוף. אם הוא שקוף, זה לא עוזר. למשל, אם אדם לוקח את התפילין ושם אותה בשקית ניילון שקופה, ואת שקית הניילון השקופה הוא מניח בשקית ניילון נוספת שקופה, אסור לו להיכנס עם התפילין האלה לשירותים. למה? רואים את התפילין. זה לא עוזר כלי בתוך כלי. מתי עוזר כלי בתוך כלי? כאשר השקית אטומה והיא לא שקופה. מספיק שאחת אטומה. מספיק שאחת אטומה. כן, בדיוק. אביא דוגמה מעניין מזוזה. למשל, אם שמים מזוזה בתוך החדר, כן? ובתוך החדר נמצאים זוג, שאסור להם לשמש כנגד המזוזה, עכשיו, אבל אם המזוזה הזו נמצאת כלי בתוך כלי, מותר. איך זה כלי בתוך כלי? שעוטפים את המזוזה עצמה בניילון, ומדביקים אותו, ואחר כך שמים את הניילון, את המזוזה, עם הניילון, בתוך הבית מזוזה. אז יש לנו פה שני כלים. כלי אחד זה הניילון שעוטף את המזוזה, הכלי השני זה הבית מזוזה. שני כלים מותר. נכון? אפילו שהניילון שקוף מותר. למה? כי מספיק אחד. לעניין זה שיש שקוף או לא יש שקוף, מספיק אחד. בדיוק מה שאמרת. נכון? לכן אני חוזר על ההלכה, והוא הדין בתפילין. והוא הדין בתפילין. עכשיו בוא נעשה סדר לגבי התפילין שלנו. התפילין שלנו, חוץ מהרצועות, הקדושה עצמה נמצאת בבית של התפילין. הרצועות נקראים תשמישי קדושה, לא הקדושה עצמה. הקדושה עצמה זה התפילין עצמה. התפילין עצמם יש להם כיסוי, פלסטיק. הבית הזה שסוגרים את התפילין, הוא מכסה את כל התפילין, כל הצדדים. אז זה כיסוי אחד. כשאתה לוקח עכשיו את הבית של התפילין עם הכיסוי, שם אותו בתוך שקית של התפילין, אז יש לך כלי בתוך כלי לכאורה. לכאורה יש כלי בתוך כלי. אבל זה לא מועיל. למה זה לא מועיל? כי זה הכלי שלהם. זה הסטנדרט. כלי סטנדרטי, אם זה סטנדרטי שלו, כלי בתוך כלי זה לא מועיל. לכן, בכזה מקרה, אם אני רוצה להיכנס לשירותים עם התפילין, אני צריך להביא שקית ניילון, לקחת את שקית התפילין, להכניס בתוך שקית ניילון, אז יהיה לי כלי בתוך כלי, כי אחת זה כלי מיוחד, והשני הוא כלי לא מיוחד, כי כלי לא מיוחד מועיל. עכשיו תשאלו אם כך, אם כלי בתוך כלי שהוא שלהם לא מועיל, אז למה במזוזה זה מועיל?
הרי לפני רגע אמרתי לכם שבמזוזה זה מועיל, אבל זה שלהם. את הרצח היה אדם, את הרצח, מה אתה אומר? תשובה? מה? טוב, נו. זה לא תשובה. ימצאו פתרון, ימצאו פתרון. יניח את המזוזה מחוץ לדלת, ישים את המזוזה מחוץ לדלת, לא בתוך החדר, מעל 10 טפחים, כל מיני פתרונות. אבל חיי אדם אומר תשובה אחרת. חיי אדם אומר תשובה. מה חיי אדם אומר? תגידו, בשביל המזוזה צריך לשים את הניילון סביב המזוזה? לא. כל מה שאני שם ניילון מסביב המזוזה זה בשביל שיהיה כלי בתוך כלי. זה מועיל. מה שאין כן, מה שאמרנו קודם, אם זה הכלי שלהם, שלא מועיל כלי בתוך כלי, כאשר צריך את זה בשביל הכלי שלהם. תגידו אתם, למה אנחנו שמים על התפילין בית כדי לשמור עליהם? כי זה הצורה, אחרת הם יקבלו מכות, הזווית תשתפשף. תארו לכם שהיינו משאירים את התפילין גלויות בלי הקופסה. הזווית, החוד היה כהה מהר, לא היה מחזיק. מה שומר על התפילין? הבית. כלומר, הבית הזה צריך לתפילין. וגם הנרתיק שסביב הבית, גם צריך לתפילין. זה לא נקרא כלי בתוך כלי. אתה צריך את זה. אבל למה שמתי ניילון על המזוזה? בשביל שיהיה כלי בתוך כלי. זה מועיל. טוב, תירוץ. בכל מקום אני חוזר, המנהג לעשות כלי בתוך כלי במזוזה, זה מועיל ועוד. יש בבית יוסף ששואל, פעם, הבית יוסף לא אומר את העניין הזה שכלי בתוך כלי. הוא אומר, איך אנחנו שמים מזוזה מחוץ הבית, והגויים עוברים עם החזירים שלהם ברחוב. כן? אנחנו גרים עם הגויים. והגויים מעבירים את החזירים. חזירים הם מסריחים מאוד. נכון, אפילו שהם טעימים, כולם אוהבים אותם, אבל הם מסריחים סירחון אימים. כך כתוב. נכון? נכון או לא? אתם ערכתם פעם חזירים או לא? לא יצא לכם. את הריח של הצלי של זה ערכת? אתה טרן, טוב. אני לא יודע מה כל כך טעים בזה. אני ערכתי כמה פעמים את הריח של הצלי, זה ריח נורא. לא יודע למה אוהבים שאומרים שזה טעים. לא יודע, לא, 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 ריח נורא, אבל נעזוב. הייתי כמה פעמים, הייתי באיזה מקום, הייתי... כן? הבשר? טוב. בסדר, אז מה שואל הבית יוסף? כתוב, פי חזיר כפי האשפה, כך כתוב בגמרא. הוא מחטט באשפה כל היום. עכשיו, הוא מלא סירחון, והוא עובר ליד המזוזה. תאר לך ש... תראו לעצמכם שהרחובות שלהם היו רחובות צרים, כמו בקושי 2 מטר. בין בית לבית. ובתוך הרחוב הזה עוברים עכשיו להקה של חזירים, ויש לי מזוזה בחוץ. נו, אתה לא דואג לכבוד המזוזה שעובר לך עכשיו להקה של חזירים, שזה כמו בית הכיסא? מה יהיה? אומר הבית יוסף, לא נורא. למה? המזוזה גבוהה 10 טפחים. כיוון שהיא גבוהה 10 טפחים מותר. כך כתב הבית יוסף, מעניין, תירוץ. ברגע שגבוה 10 טפחים זה כאילו רשות בפני עצמה, ואז זה מותר. אבל אנחנו אומרים תירוץ אחר, אנחנו אומרים תירוץ שעושים כיסוי כלי בתוך כלי, בצורה כזו זה פותר את הבעיה לגמרי, ואז הדבר מותר. דבר נוסף, יש היום המצאה שנקראת תפידנית, מכירים את זה, נכון? מה זה התפידנית? זה קופסה מפלסטיק, שיש עליה כיסוי מבד. קופסה מפלסטיק שיש עליה כיסוי מבד. הקופסה מהפלסטיק הזו, אם מכניסים בתוכה את התפילין, יש עליה קופסה, למה שמים בד? שיהיה כלי בתוך כלי, זה הרעיון. כל הרעיון שיהיה כלי בתוך כלי. זה הרעיון. ואז, אם... כן, ברור, הבנתי. ואז הרעיון הוא שהוא יכול להיכנס איתו לשירותים. עכשיו, הוא יכול להיכנס איתו לשירותים. למה? כי זה כלי בתוך כלי. יש לו את הקופסה עצמה של הפלסטיק,
ויש על הקופסה עצמה כיסוי מבעד, ואז אם הוא צריך להיכנס לשירותים, יכול להיכנס לשירותים, כי זה כלי בתוך כלי. אנחנו מבינים, מבינים מאוד. לא מספיק, כי שניהם שלו. אבל כשהוספת בחוץ בעד, למה הוספת בעד? לא, הם הוסיפו בעד בשביל שיהיה כלי בתוך כלי, אז מועיל. מבין? למה הם הוסיפו בעד? כדי שיהיה כלי בתוך כלי. כל מה שהוסיפו בעד זה בשביל זה, כן, מותר. אותו דבר בתפילה. אם אדם יש לו כלי בתוך כלי והוסיף כלי מיוחד בשביל שיהיה כלי בתוך כלי, זה מותר, כמו שעושים במזוזה. הרי למה שמנו ניילון על המזוזה? כדי שיהיה כלי בתוך כלי, אז לכן זה מועיל. עכשיו גם פה, אם לא היה עדין שכלי בתוך כלי, לא היו עוטפים בבד את התפידנית, היו מביאים משהו מפלסטיק וזהו. למה הוסיפו נרתיק מיוחד מבד על התפידנית? עשו את זה בכוונה כדי שזה ייקרא כלי בתוך כלי. אם עשו את זה בכוונה שיהיה כלי בתוך כלי, אז מותר לו להיכנס עם זה לשירותי. כנ"ל אותו הדבר, מותר להניח את זה על הרצפה. תפילין אסור להניח על הרצפה. בהלכה, זה ביזיון. אוי ואבוי, תפילין שנפלו על הרצפה, אפילו יש אומרים שצריך להתענות. נכון? כולם זוכרים את ההלכה. זה לא ממש חיוב. זה לא דומה לספר תורה שנפל על הרצפה, וצריך להתענות. תפילין, זה לא אותה דרגה. אבל בוודאי שצריך להחמיר על זה מאוד. אז איך אפשר להניח תפילין ולהניח אותם על הרצפה? זה ביזיון גדול. אבל אם בתוך הכלי שלהם, והכלי הזה יש בו שיעור של טפח, ויש בזה טפח, כלי שיש בו שיעור של טפח, מותר להניחו על הרצפה. אז הלכה מפורשת בפוסקים. כיס של תפילין, טפח, היינו לעניין הנחה על גבי קרקע. אם אין בו טפח, יש בו זלזול. לכן אני חוזר. אם יש לך תפילין, ויש בה תיק שיעור של טפח, מותר להניח אותם על הרצפה. אם הכלי עצמו, תקשיב, אם הכלי עצמו יש בו טפח, זה מספיק. כן. אז מה? זה לא סתירה. ברגע שנמצאים בכלי, זה לא נקרא שהנחת אותם על הרצפה, זה נקרא שהנחת אותם בתוך הכלי, והכלי מונח על הרצפה. זה ההלכה. מה זה ספרי תורה? לא צריך לחשוש. תשובה היא מותר. הוא שואל, ילדים הביאו לתלמוד תורה ספרי קודש, חומש, סידור, נביאים וכתובים ועוד. וזה נמצא בילקוט. ואת הילקוט הוא מניח על הרצפה. אז הוא שואל, האם מותר להניח את הילקוט על הרצפה, כאשר בתחתית הילקוט יש ספרי קודש? לפי מה שאמרנו עכשיו, מותר. אם יתרנו תפילין בצורה כזו שהכלי יש בו טפח, על אחת כמה וכמה שנתיר ספרי קודש. 100%. אז הנה, ילמץ אותו מהפורש. אם אתה רוצה, זה סימן מהם, שערי תשובה, סעיף קטן ב'. טוב, סימן מהם, שערי תשובה, סעיף קטן ב'. כותב את זה בפורש. אבל ראיתי בעוד הרבה פוסקים. ראיתי ברבני הציונות הדתית שכתבו הנחיות לתפידנית, מותר להניח את התפידנית על הרצפה. והם צודקים. צודקים, בדקתי. היה נראה מוזר לקחת תפידנית להניח על הרצפה. אחרי שראיתי את השערי תשובה, אמרתי, הוא צודק. זה כלי שיש בו טפח, כלי שיש בו טפח מותר להניח אותו על הרצפה. אז קל וחומר שמותר להניח ילקוט שיש בו ספרי קודש. ורואים את המזוזה. אז קודם כל, גם ניילון וגם שקוף. זאת אומרת, יש שני כלים, שקוף.
בסדר? טוב. עכשיו, אם אדם, יש סעיף בסעיף ג', אין לו איפה להניח, הוא חלץ את התפילין, רוצה לישון, ואין לו איפה להניח את התפילין. פוחד שזה יגנב, יעבד, וכו'. יתירו לו להניח את התפילין, כשאני אומר להניח, הכוונה לשים, לא להניח על הגוף. לשים את התפילין על המיטה, אפילו שהוא ישן עליה, זה לא דרך ארץ, לשים את התפילין על המיטה, ביחד איתו, אבל כדי שלא יגנב, שלא יעבד, יתירו לו. זה הלכה מפורשת. אבל, בתנאי אחד, שלא ייתן את התפילין תחת ראשו, ולא ייתן את התפילין תחת רגליו. לא דרך ארץ, שהראש שלו מונח על התפילין, ורגליו גם לא, אלא לצידו. אם זה לצידו, מותר. שוב, כל זה דווקא במקום שאין לו איפה לשמר אותה. התחילה, לא מניחים תפילין, כשאני אומר מניחים, הכוונה נותנים, לא שמים את התפילין על מיטה שאדם ישן עליה. זה ברור. שוב, אני חוזר למה שאמרנו קודם. אם התפילין נמצאים בתפידנית, אז מותר, בצורה כזאת. וגם אם נמצאים בתפידנית, כלי בתוך כלי, וזה מתחת ראשו אסור. למה הראש שלו ישן על התפידנית, זה לא דרך ארץ. הרגליים שלו מונחות על התפידנית, זה לא דרך ארץ. זה זלזול. לכן הדבר אסור. כן. אסור. אסור. מה? הבגדים? בגדים של מה? אז מה השאלה? שישן על הבגדים? מצד רוח רעה של הלילה? יש כתוב שלא, יש כאלה שלא יניח מרשותיו את הבגדים. לא, אז רוצים סגולות לילדים, אז שישימו את הספר למעלה במיטה, גבוה קצת, לא תחת הראש. לא תחת הראש ולא תחת הרגליים. מה שהגבאי מחליט. למה צריכים להתחיל יחד עם כולם את ה-18. אז אם יש לך זמן והגבאי יחליט להתעכב, אז תגלגל. ואם לא, אתה שואל אותי מה עדיף בתור גבאי? עדיף בתור גבאי לחלוץ את התפילין לפני הקדיש. כן. כדי להסמיך את הקדיש לתפילת המוסף. זה מנהג של אשכנזים. אצל הרב לא נהגו כך. בסדר? כדי להסמיך את הקדיש לתפילת מוסף. כן. אבל, אם אתה נמצא אצל אשכנזים, כן? והם ככה עושים, אז מה יעזור שתוריד קודם? הרי כל הרעיון שהקדיש יהיה סמוך לתפילה, זה לא, אתה לא מרוויח כלום. כי גם ככה הוא דופק ומפסיק את כולם. אז תעשה כמו כולם וזהו. אבל אם יש בידך הכוח לשנות, שאתה גבאי של בית כנסת, תעשה כמו שנהג הרב. דהיינו, לפני הקדיש, מחזירים את הספר תורה, עכשיו תחליצו תפילים. ואז אומרים קדיש, השם שפתי תפתח. ודאי שלא איסור. אני מדגיש שוב. אבל זה לא יעזור, הרבה כמוכם מפסיקים.
בוודאי. לא ביזיון, אתה יכול להשאיר אותם על השולחן, אין שום ביזיון בזה. יש תפילין שנמצאות על השולחן, והרצועות מונחות לכל אורך השולחן, אין בזה ביזיון. למה יש בזה ביזיון? טוב, סימן מ"ב. אסור לשנות תפילין של ראש לעשותן של יד. אפילו לקח רצועה מהם וניתן בשל יד אסור, מפני שאין מורידים מקדושה חמורה לקדושה קלה. ושל ראש, קדושתו חמורה, שרובו של שין דלת יוד בשל ראש. אבל משל יד לשל ראש, מותר לשנות. ואם היו חדשים שעדיין לא הניחם, מותר לשנות אפילו משל ראש לשל יד. סעיף ב', אם ניתנה עליהם מתחילה, אפילו לבשן אדם יכול לשנותה, אפילו משל ראש לשל יד. טוב, יש לנו כלל בתלמוד, מעלין בקודש ואין מורידין, נכון? אז אם דבר קיבל קדושה, אסור להוריד אותו מהקדושה. עכשיו, אם אתה הנחת תפילין של ראש פעם אחת, יקבל קדושת תפילין של ראש. אסור לך אחר כך להעביר את זה לשל יד. כמו למשל, יש לך רצועות מיותרות מהראש, אתה רוצה להעביר את הרצועות מהראש ליד, אסור. למה? כי קדושת היד פחותה מקדושת הראש. בגלל שין דלת יוד. קדושת הראש גבוהה יותר מקדושת היד. לכן מותר להעביר מיד לראש, ואסור להעביר מראש ליד. זה הטעם, כמו שאמרנו אז, שאסור להעביר מתפילין של ראשי לרבנותם, ומתפילין של רבנותם לראשי. שום דבר. או נרתיק, או רצועות וכדומה. גם מאותו טעם. שמעלין בקודש ואין מורידין. מי אמר לך את זה? הרב? לא יודע. טוב, בסדר. הלכה, אין הבדל. טוב, יש הבדל אם השתמשת או לא השתמשת. רגע, תקשיב טוב. זו שאלה טובה, אבל יש הבדל. אם השתמשנו בתפילין, אסור. אין הבדל בין אשכנזים לספרדים. יש הבדל בין המקובלים לבין הפשטנים. זה מיד אני אגיד. בן איש חי מחדש חידוש גדול. בן איש חי פוסק שמותר להעביר מראשי לרבנותם, אבל אסור להעביר מרבנותם לראשי, בדיוק להפך ממך. טוב, בסדר, נו מה, כולם יודעים את כל התורה. הלוואי היו רבנים יודעים, אבל מה שבטוח זה שיותר מעורכי דין. יש לנו עורכי דין מומחים, שולח להם שאלות, בתחום שלהם לא יודעים כלום. מגמגמים. בסוף אני אמרתי להם מה שכתוב בחוק, יותר מה שהם יודעים. שלחתי, כתבתי, הייתי בבית דין של איזה צוואה של משפחה. משפחה באו לבית דין, ישבנו על התיק שלהם הרבה זמן, מחלוקת בין האחים, אחיות וכו' וכו' וכו'. אז רציתי לדעת מה החוק אומר. ידעתי מה ההלכה אומרת, אבל מה החוק אומר לא ידעתי. אז שאלתי, מה החוק אומר בעניין צוואה? האם הולכים לפי זמן הפטירה או לפי זמן החלוקה? אתם מבינים? הוא נפטר לפני שנה, וחלקו את הרכוש אחרי חצי שנה. מה קורה בחצי שנה הזאת? האם אחרי החלוקה יתברר למפרע שכל אחד קיבל את חלקו מזמן הפטירה? אז בדין תורה בוודאי שהולכים לפי זמן הפטירה. בחוק לא ידעתי. טוב, שנה מאוד. למשל, הדירה היה שכירות. שכירות. למי מקבל את השכירות? מזמן הפטירה, חצי שנה עברה. מי מקבל? דווקא מינה עצומה, הרבה דיונים היה בזה. טוב, אז התקשרתי לעורך דין, אח של איזה קרוב שלי, משרד גדול, אומר, אני לא מתעסק בצוואות, יש מומחה לצוואות. טוב, בסדר, יש מומחה לצוואות.
תחשוב, עורך דין עומד בסך הכל 3 שנים, עומד את הכל יחד. צוואות זה פסיק קטן בכל זה. אז יש לנו את המומחה לצוואות, הוא היה צריך לדעת, לא? טוב, שלח את המומחה לצוואות, אחרי יומיים קיבלתי תשובה. לא מצא חן בעיניי התשובה שלו. הרגשתי שזה לא טוב. בדקתי, הוא טעה, גם בחוק הוא לא ידע את החוק. מומחה לצוואות לא ידע את החוק, הבנת? זה עורך דין, העיקר לומדים. אמרתי לו, אם היינו הרבנים ככה, היו מגלגלים אותנו מכל המדרגות. מה אנחנו צריכים לדעת? אנחנו צריכים לדעת, תראה איזה תחום אנחנו צריכים לדעת. יכול להיות עכשיו מדברים על תפילין, יכול להיות בשר בחלב, יכול להיות זה, יכול להיות זה וזה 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 וזה. כל זה לזכור. כן, ומה אתה? בסך הכל זה מה שלמדת ולא יודע. בסוף הוא טעה, הוא הסכים איתי, חשבתי וכל מיני תירוצים היה. פסק לפי החוק הישראלי גם כן קובע, כמו ההלכה. שמקבלים את הכל למפרע מיום הפטירה. זה החוק הישראלי. שאפילו שחלקו את הרכוש אחרי שנה, אבל אחרי שחלקו, כולם מקבלים את הרכוש, מתברר שזה מפרע חל מיום הפטירה. אז הסחירויות והכל הולך לפי החלוקה. טוב, בסדר. אז לכן יש כאלה שמתעסקים בתפילין ולא יודעים את ההלכה. זה לא כל מי שמתעסק בתפילין יודע הלכות. הוא יודע את הפרקטיקה. הלכה למעשה אני חוזר. מה שאמרת לו בן איש חי, אתה צודק, זה בן איש חי. אבל יש את הרב עובדיה שחולק על הבן איש חי גם. ואומר שאנחנו הולכים לפי הפשט. ולפי הפשט, תפילין שרש"י ורבנותם שוות. אין דרגה של זה יותר מזה. אבל כל אחת היא בחזקת 50% כשרה. רש"י 50% תפילין כשרות, ורבנותם 50% תפילין כשרות. זה לא 100%. נכון, אנחנו עושים תנאי הרי כשאנחנו מניחים תפילין של רבנותם, נכון? אז מילא, אם אני רוצה להעביר עכשיו תפילין מרש"י לרבנותם, יש בעיה. למה? אולי רבנותם הוא לא נכון, רש"י נכון, אז אני מעביר דבר נכון ללא נכון. ולהפך, אם אני מעביר מרבנותם לרש"י, אולי רבנותם נכון ורש"י לא נכון, אז אני מעביר מנכון ללא נכון. לכן פסק הרב, אין להעביר מרבנותם לרש"י בשום פנים ואופן. זאת התשובה. אין להעביר. והוא הדין, למשל, הנרתיק של הפלסטיק. הנרתיק של הפלסטיק צריך להיות מסומן עליו. רבנותם, רש"י. אם זה נמחק, אסור לך להעביר. אם זה נמחק, רש"י ורבנותם נמחק, מה עושים? גונזים את שניהם. תקנה חדש, לא נורא. לא נורא, תשלם קצת כסף, תקנה פלסטיק חדש. ויהיה כתוב עליו רש"י ורבנותם. למה? כי אם עכשיו לקחתי את של רבנותם והעברתי לרש"י, אולי הורדתי בדרגה. ואם לקחתי של רש"י והעברתי לרבנותם, אולי הורדתי בדרגה. והבן איש חי לא. והבן איש חי פשוט, גישה אחרת. שניהם אמת, ורבנותם דרגתו 10 מונים מדרגה של רש"י, ולכן להעביר לרבנותם זה מעלין בקודש, מרבנותם לרש"י זה מורידין בקודש. זה הגישה של המקובלים. אנחנו לא נכנסים מי צודק, מי לא צודק. כל אחד עם הגישה שלו, אמרתי לכם כמה פעמים. אם אתה תגיד לי, אני הולך לפי המקובלים, אשריך וטוב לך. אתה הולך לפי הפשטנים, אשריך וטוב, אתה תבחר. אתה צריך לבחור איזה דרך אתה הולך. הולך לפי השולחן ערוך, הולך לפי המקובלים. אתה יכול ללכת כמו המקובלים, בוודאי. יש לך מי לסמוך. זה הזוהר, זה רבי חיים ויטל, זה רבי שמואל ויטל, רבי רמה מפנו, כל גדולי העולם שהיו. ויש לך רבי יוסף קארו. כל אחד עם הגישה שלו. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל אם אנחנו הולכים לפי הפשט, אסור להעביר מרש"י רבנותם מרבנותם לרש"י. זו התשובה של הרב ביביע עומר. בסדר? לא ראיתי שזה מחלוקת בין אשכנזים לספרדים. כן. בכלל לא. מה יש בזה? הפוך, אני רוצה להגיד לך, היום, לא, מה, מי אמר לך שהתפילין היום יותר טובות? אולי הפעם היו יותר טובות. אתה תלך לבדיקה ותראה אם יש הערות. אין הערות, הכל בסדר. חוץ מזה, אתה צריך, אל תשכח שיש מעלה גדולה בתפילין שהנחת, שיש בהם קדושה. למה? הנחת אותם. נכון או לא?
הנחת אותה. מה, זה 25 זה מעט. מה זה, אנשים מניחים תפילין 70, 80 שנה, מה? מה בשאלה בכלל? לי יש תפילין שרבנותם של הרב, שזה 70 שנה. ונתתי אותן בבדיקה. ומעולות שבמעולות. כן? מה יש? מעולה. תפילין שלי, זה 45 שנה. אני? מגיע לי. מה יש? מה השעה? נכון? הרב נתן לי. גם את הגלימה של הרב נתן לי. כולם מקנים למה הוא נתן לי. נתן לי גלימה שלו שהוא לבש. אתם רואים? אז אני מחזיק אותה בבית. לא, את הגלימה של הרב לא לובשים. אף אחד לא לובש. זה סגולה שבבית. אסור ללבוש אותה. לא, לובשים את הגלימה של הרב, זה לא דרך ארץ. כמו לשבת על הכיסא שלו. אפשר לשבת? אסור. אבל הוא נתן לי אותה. מה? נתן לי. לא המציאות. טוב, נמשיך הלאה. אז מה אמרנו? אמרנו תפילין שראשי ורבנותם זה מורידים בקודש, אסור לשנות. יד וראש, יד פחותה קדושתו משל ראש. לכן מיד לראש מותר, מראש ליד אסור. דבר נוסף צריך לדעת, אומר מרן. כל הקדושה מתחילה אמרתי, בגלל שיש לו רק יוד, אין לו שין דלת. בראש יש שין דלת. שין דלת יוד זה שם קדוש, כידוע. זה שם שאינו נמחק. שבעה שמות שאינם נמחקים, אחד מהם זה שין דלת יוד. פרשת השבוע, נכון? והרא לאברהם יצחק ויעקב, באל שדי, ושמי אדוני, לא נדעתי להם. שמת לב, זה פרשת השבוע. מה זה כל שין דלת יוד? זה פנים, זה גילוי פנים של הקדוש ברוך הוא. יש יוד כו וכו. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הנה תראה את ההבדל בינך לבין אברהם אבינו. אברהם אבינו לא נגלתי לו ביוד כו וכו. ולא היה לו טענות. ואתה יש לך טענות? כך כתוב, אסור להגיד, אבל זה מה שכתוב במדרש. משה רבנו טען טענות הקדוש ברוך הוא. אומר לו, מה זה אתה שולח אותי לפרעה? כי מאז באתי לפרעה לדבר בשמך, הראה לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך, מה עשית לי, למה שלחת אותי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה קורה איתך? הנה אברהם אבינו, הנה, הקדוש שמידת הדין רצתה לפגוע במשה, בגלל שהוא דיבר ככה. רק מה? הקדוש ברוך הוא ידע שכל זה הוא עושה מתוך דאגתו לעם ישראל. אמר לו, דואג לעם ישראל, דואג, מניחים לו. אבל היה על זה מחיר. מה המחיר? אחר כך שלא נכנס לארץ ישראל. לא נכנס לארץ ישראל. כתוב, אתה תראה אשר אעשה לפרעה. אתה תראה, עכשיו תראה במפלת פרעה. אבל לא תראה במפלת 31 מלכים. פה רמז לו הקדוש ברוך הוא, שהוא לא יראה במפלת 31 מלכים. איפה זה רמוז? זה שאומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אתה תראה מה שאני אעשה לפרעה. אבל אתה לא תראה את ה-31 מלאכים נופלים שדודים לפני יהושע כשהוא ייכנס לארץ ישראל. זה אתה לא תזכה. אז כבר עכשיו משה רבנו קיבל את העונש. האמת היא שבחזל כתוב, בפסוק כתוב שהוא קיבל את העונש שלא ייכנס לארץ ישראל בגלל חטא ממריבה. אז מה קשור אחד לשני? מה זה אתה תראה? שאלה גדולה. מה, הרי אנחנו לא מבינים את הפסוקים האלה. מה, הקדוש ברוך הוא נתן לו את העונש שלא להיכנס לארץ ישראל בגלל זה שהוא התרעם על מידותיו של הקדוש ברוך הוא? ואילו אנחנו יודעים במקום אחר שהסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לו להיכנס לארץ ישראל הייתה בגלל חטא ממריבה. אז נאמרו בזה כמה תירוצים, יש את התירוץ של המגיד מדובנה ועוד כמה תירוצים. יש תירוצים. מה זה? שתשאירו את זה לדרשנים שלכם בשבת. מה? מי אמר משל? המגיד מדובנה. טוב, רוצים משל. אז הוא אומר, משל למה הדבר דומה? אומר משל לאדם שראו אותו מרביץ לילד אחד, זקן אחד, מרביץ מכות לילד ברחוב.
מה אתה מרביץ מכות? תפס השוטר, הביא אותו לשופט. מה אתה מרביץ לו? אומר לו, מה, אני לא מרביץ לו? זה הבן שלי, אתה לא רואה? אומר לו לילד, פעם היה מותר להרביץ לילדים, היום אסור. אז הוא אומר לילד, זה אבא שלך, הוא אומר, מה פתאום, הוא סתם תפס אותי מהרחוב, מרביץ לי. אז יש מחלוקת בין הילד לבין הזקן הזה. הזקן אומר שהוא אבא שלו. וזה הילד אומר, הוא לא מכיר אותו, סתם מרביץ לי. הסתכל השופט, ראה שהילד הזה לבוש בגדים עלובים. אמר לו, אני כונס אותך שתקנה לו עכשיו סט בגדים חדשים לילד. אומר לו לשופט, למה? מה זה קשור? אני הבצתי לו כי רציתי לחנך אותו, הוא הבן שלי. אז מה נפשך? אם אתה חושב שאני לא הבן, שהוא לא הבן שלי, אז תעניש אותי, יונש לך, מה זה להרביץ? אני אסביר. אני לא יודע אם אתה בן או לא בן, אם הוא בן או לא בן. אבל דבר אחד אני יודע, אם הוא בן שלך, אז למה אתה לא מלביש אותו? תקנה לו בגדים, הנה, אתה רואה? במשך, אתם בן שלו בגדים. מה נפשך? אם אתה טוען שהוא הבן שלך, אז תקנה לו בגדים. זה המשל. אומר הקדוש ברוך הוא למשה ככה. כשהגיע היה מצב של חטא ממריבה, שהקדוש ברוך הוא גזר עליו לא להיכנס לארץ ישראל, אז היה מצב שהקדוש ברוך הוא גזר עליו לא להיכנס לארץ ישראל, אבל היה לו תשובה למשה רבנו. מה התשובה של משה רבנו? תן לי להיכנס לארץ ישראל בשביל עם ישראל, כדי לעזור להם וכו' וכו' וכו'. ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל. למה? בגלל שאתה דיברת אליי לא יפה. אבל הוא אומר לו, אבל אני דיברתי לא יפה בשביל עם ישראל. אם זה בשביל עם ישראל, אז תוותר להם. למה? ידע הקדוש ברוך הוא שאם משה רבנו ייכנס לארץ ישראל, מה יקרה? זאת תהיה הגאולה שלמה. אבל מה יקרה אז? לא, הם לא יוכלו לצאת ממצרים בזמן. למה? כי עדיין לא הגיע הצעת לזמן יציאתם. מתי הם אמורים לצאת? אחרי 400 שנה. ו-400 שנה לא הגיעו. אז איפה 190 שנה הנוספות? איפה עושים אותם? זה יהיה בגלויות האחרות. כל הגלויות האחרות יקבלו בני ישראל את המכות של 190 שנה. אז עכשיו, אם משה רבנו עכשיו, הוא רוצה להוציא אותם עכשיו, הם יצאו עכשיו, אבל הוא לא יכול להיכנס לארץ ישראל. כי אם הוא ייכנס לארץ ישראל, לא יהיה את התשלום של הגלויות. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, תראה, אני אוציא אותם עכשיו, אבל אתה לא תיכנס לארץ ישראל, כי אתה דואג לישראל. אם אתה לא דואג להם, אז ניתן לך עונש. על מה ניתן לך עונש? שלא דיברת יפה. אלא מה, דיברת בשבילם? אם אתה כל כך דואג לבני ישראל, אז אתה לא תיכנס לארץ ישראל, כי זה בשביל טובתם. אז הטובה של בני ישראל הייתה שהוא לא ייכנס, כי אם הוא לא ייכנס, על ידי זה יצאו עכשיו ממצרים. כך מסביר המגיד מדובר. טוב, אנחנו, הגיע הזמן. טוב, אז רק אני אסיים, אני רק אומר עוד דבר אחד. כל מה שאמרנו שיש קדושה של תפילין, הוא דווקא אם לא עשה תנאי. אבל אם עשה תנאי, מותר לו להוריד מהקדושה. דהיינו, אדם כתב תפילין, והתחיל לכתוב תפילין לשם תפילין. פתאום אחר כך, זה לא יסתדר לו לתפילין, רוצה להעביר את זה למזוזה. תיאורטית, פרשה ראשונה, אחר כך יעביר. מזוזה היא פחות קדושה מתפילין. אסור להעביר תפילין למזוזה. אסור. אבל אם עשית תנאי, מותר. מותר להוריד מקדושה חמורה לקדושה קלה, אם אדם עשה תנאי. לכן כותב, אם יתנה מתחילה, יכול לשנותם אפילו משל ראש לשל יד. טוב, בעזרת השם, שיעור הבא אנחנו נמשיך בזה. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך היא באה להם תורה ומצוות שנאמר.